טוב, אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו עוסקים בנושא של מהירויות בתנועה של גוף קשיח. בסדר, אז זה המצב שאנחנו מתארים באופן כללי, כזכור, והגדרנו את וקטור המהירות הזוויתית להיות אומגה, היה מוגדר להיות I נקודה דוט J, K ועוד, נגיד K נקודה דוט I, כל זה J ועוד J נקודה דוט K I, וראינו שעם וקטור המהירות הזוויתית הזה אני יכול לדעת את I נקודה, את J נקודה ואת K נקודה, באופן כללי כל וקטור R נקודה, אני יכול לכתוב אותו כאומגה קרוס R, בפרט נגיד I נקודה, זה אומגה קרוס I, זה לא אומר שככה אני חשב את I נקודה, כי לכאורה בשביל לדעת את אומגה אני צריך את I נקודה בעצמו, אז לפחות את אומגה אני בעצם לא אחשב בדרך כלל, לא יחשב לפי הנוסחה הזאת, וזה אומר שהמהירות, וקטור המהירות של נקודה כלשהי, נתונה על ידי RA נקודה, ועוד אומגה קרוס R, זה נבע לנו מנגזרת של R שווה ל-RA פלוס R גדול, ו-R גדול נקודה זה אומגה קרוס R, וכך קיבלנו את זה. אז זאת הנוסחה אולי הכי חשובה שלנו היום, הנוסחה הזאת, וכמובן הנוסחה שמגדירה את אומגה חשובה, אבל היא במשמעות פחותה. החשיבות העיקרית שלה היא בכך, אנחנו נשתמש בה מעט מאוד כפי שהיא מוצגת כאן, המשמעות העיקרית שלה בכך היא שהיא מראה לנו, שהוכחנו, שעם הוקטור הזה אני יכול לדעת את R נקודה לכל R, את I נקודה, את J נקודה, את K נקודה וכל R נקודה, אני יכול לדעת באמצעות וקטור אחד בלבד. בסדר? אז זה חזרה קצרה על מה שעשינו בשיעור שעבר. אני רוצה, הנושא הראשון, אנחנו הולכים ללמוד קצת על התכונות של המשוואות האלה ומה משתמע מהן לגבי תנועה של גוף קשיח, המהירויות, המהירויות הזוויתיות וכן הלאה. זה יעסיק אותנו היום וגם שיעור הבא, וגם נעשה דוגמאות קצת. אני רוצה להתחיל בדבר שהוא די פשוט ונקרא ישרים שווי מהירות. אז אני מצייר איזשהו תפוח אדמה שמייצג לי את הגוף, ונניח לצורך העניין שאומגה זה וקטור סתם, נגיד בכיוון הזה, זה אומגה. אני מזכיר לכם שאמרנו שאומגה זה מה שנקרא וקטור אקסיאלי או סודו וקטור, שזה אומר שבעצם אין לו נקודת אחיזה, הוא אני יכול להזיז אותו מצד אחד לצד שני בעולם ושום דבר לא יקרה.
לא ישנה כלום. אז זה אומגה, בכוונה אני מצייר אותו לכן בחוץ, כדי להדגיש את זה. זאת הנקודה, כן, RA. ובואו נניח סתם ש... RA נקודה, זה איזשהו וקטור, אני יודע מה, נגיד זה. זאת מהירות הראשית. זאת הנקודה A והמהירות שלה. עוד דבר שאני רוצה להדגיש, זה שאומגה הוא אחד ויחיד עבור הגוף. סטודנטים הרבה פעמים, אני חוזר על זה, כי אמרתי את זה כבר, אני חושב כמה פעמים, ואני יודע שסטודנטים טועים בזה הרבה, אז אני חוזר עוד פעם, אין דבר, וזה שאין דבר כזה מהירות זוויתית של נקודה. אין דבר כזה מהירות זוויתית יחסית לנקודה. מהירות זוויתית זה מהירות זוויתית של גוף קשיח, יחסית למערכת הצירים, I קטן, J קטן ו-K קטן, והיא מוגדרת בדיוק על ידי הדבר הזה, כאשר I נקודה, J נקודה ו-K נקודה, זה הנגזרות של הוקטורים האלה בזמן, כפי שהן מובעות במערכת הזאת. אז בסדר, אין דבר כזה סיבוב של גוף יחסית לנקודה, אין דבר כזה שיש עם שתי נקודות בגוף, לאחת יש אומגה אחת, לשנייה יש אומגה שנייה, אומגה זה של הגוף כולו. בסדר? זה לא קשה לתפוס את זה, קשה אולי להקל את זה לכם, אבל לא צריך להיות. זהו, אומגה זה תכונה של הגוף. בסדר? טוב, אז זה אומגה תכונה של הגוף, וזה RA נקודה. עכשיו נגיד שיש לנו כאן שתי נקודות, נגיד נקודה C ונקודה D, שמה שמאפיין אותן זה נניח ששתי הנקודות C ו-D בגוף נמצאות על ישר שמקביל לווקטור אומגה. כן, הישר הזה הוא הישר שעליו נמצאות. אולי זה בערך נראה שאני התכוונתי לצייר שהוא מקביל לווקטור אומגה. בסדר? מה אני יכול להסיק על המהירויות של שתי הנקודות האלה? מה? מה אני יכול להגיד על המהירויות של שתי הנקודות האלה? בואו נראה. למה לנו לנחש? בואו נראה. בואו נראה, נשתמש בכלים שיש לנו. אז כמובן שיש לי כאן את הוקטור RC, מה אני אתפך לי על זה? יש לי כאן את הוקטור R גדול עבור הנקודה C, ויש לי את הוקטור R גדול עבור הנקודה D. אז בואו נציב את המהירות, את הדבר הזה. אז RC נקודה, המהירות של נקודה C, שווה ל-RA נקודה, פלוס אומגה קרוס RC. בסדר? RD נקודה שווה ל-RA נקודה פלוס אומגה קרוס RD. RC זה המהירות של הנקודה C. RC נקודה זה המהירות של הנקודה C. מאיזה ראשית זה לא חשוב, זה מהירות. וקטור מהירות גם כן אני יכול להזיז. עקרונית ה-RC נקודה זה איזשהו וקטור, לא יודע, הנה זה RC נקודה, מהירות של נקודה C. בסדר? כנ"ל לגבי RD נקודה, אני לא רוצה לצייר אותו, אני לא רוצה לסבך סתם את הציור. בסדר? אז בואו עכשיו נחסיר את שתי המשוואות האלה. נחסיר את שתי המשוואות. מה נקבל? נקבל ש-RC RD נקודה פחות RC נקודה, המהירות של נקודה D פחות המהירות של נקודה C, שווה, מה קורה ל-RA נקודה? מצמצם ונשאר לי אומגה, מכפלה וקטורית ב-RD פחות RC. מה זה?
זה ה-RD פחות RC, זה הוקטור בכיוון הזה, נכון? אז מה אני יודע עליו שהוא מקביל לאומגה? אז מה זה יוצא? אפס. אז זה זהותית אפס. כולם רואים את זה? כן, RD פחות RC, אין לי חשק לקלקל, כלומר, זה הוקטור הזה, נכון? זה RD פחות RC, לא רוצה לסבך את הציור, אז הדבר הזה הוא אפס. הנה, אמרתי מההתחלה. אתה אשמח מה הייתי אומר את זה מההתחלה? מה אמרנו? שמהירות יחסית בין שתי נקודות על גוף קשיח, מה אנחנו יודעים עליהם? שהיא ניצבת לישר שמחבר אותן. זאת אומרת, בלי שום קשר לעובדה שנמצאות על ישר שמקביל לאומגה, בגלל שהן נקודות על גוף קשיח, המהירות היחסית בהן ניצבת לישר שמחבר אותן. פה קיבלנו דבר יותר חמור, הרבה יותר חזק. קיבלנו שהמהירויות שלהן שוות. קיבלנו מסקנה R, C נקודה שווה ל-R, D נקודה. כן. איפה רואים את ה-Vector הזה? איפה, פה? לא, אני לא C ולא D, לא ציירתי אותם. אם הייתי מצייר את C ו-D, היו פה עוד שתי נקודות. כן, זה הגוף, הגוף מסתובב, האומגה זה הוקטור. וקטור המהירות הזוויתית. אומגה זה וקטור המהירות הזוויתית, ומה שהראינו, שאם שתי הנקודות האלה נמצאות על ישר שהוא מקביל לוקטור אומגה, יש להם בהכרח אותה מהירות. בקיצור, אם אני יכול לכתוב את זה במסקנה כללית, ובכלל, כל הנקודות שנמצאות על ישר שמקביל לווקטור המהירות הזוויתית אומגה הן בעלות מהירות זהה. נכון? הרי לא הגבלנו את זה דווקא לנקודה הזאת או לנקודה הזאת. כל הנקודות פה באותו חשבון יהיה להם אותה מהירות. יהיה להם אותה מהירות. אז זו מסקנה מעניינת. זאת אומרת, אם יש לי קו בגוף שהוא מקביל לווקטור המהירות הזוויתית, ותשימו לב שעקרונית וקטור המהירות הזוויתית משתנה מנקודה לנקודה, מרגע לרגע. וקטור המהירות הזוויתית משתנה בזמן, עקרונית. תחשבו על הסביבונים שעכשיו סבבתם בפסח, בחנוכה. כן, אתם רואים שאני מזדקן, אה? אז ברגע מסוים קו אחד יהיה מקביל לאומגה, ברגע אחר קו אחר יכול להיות מקביל לאומגה, זה לא קשור. אבל בכל רגע ורגע יש לי וקטור אומגה, יש לי ישרים שמקבילים לו, ואם אני אבחר ישר כזה, כל הנקודות עליו יש להן אותה מהירות. אם אבחר קו אחר, כל הנקודות עליו יהיה להן אותה מהירות גם כן, אבל לא כמו אותה מהירות, כמו הקו הראשון כמובן. שום מישור. אמרתי קו, למה הכנסת לי מישור? איפה יש פה מישור? אבל אני לא יכול להגיע למצב כזה, הרי מה קרה פה? יצר פה העובדה שכל ה-R פחות R הוא יוצא מקביל לאומגה, בשביל זה נפל לי. אם זה במישור, אז זה כבר לא יהיה נכון. בסדר? הקו הזה אומר, מה שאנחנו אומרים, ושאם יש לנו גוף שמסתובב, תחשבו על זה בצורה לגמרי פורמלית, אלגברה של וקטורים, ויש לנו את הוקטור אומגה, אז אם יש לי ישר שמקביל לאומגה, כל הנקודות עליו יש להם אותה מהירות. אבל אם אתה תמצא עוד ישר, שהוא בדיוק מקביל לישר שלך, כבר מישור, וכל הישרים... אבל זה בדיוק מה שאמרתי שלא. מה שאמרתי שלא. מה שאמרתי, זה אם אני אמצא עכשיו ישר אחר, שגם כן מקביל לאומגה, הנה נגיד הישר הזה, יש לי אינסוף ישרים כאלה, נכון? אז גם כל הנקודות עליו יהיה להם אותה מהירות. אבל הנקודות, המהירות של הנקודות על הישר הירוק, הן לא יהיו אותה מהירות כמו על הנקודות של הישר הכחול. בגלל שזה לא אותו R. בגלל שזה לא אותו R. מה שהוכחנו, זה מה שהוכחנו. שאם שתי נקודות נמצאות על אותו ישר שמקביל לאומגה, אז המהירות שלהן שוות. זאת וזאת לא נמצאות על אותו ישר שמקביל לאומגה. בסדר? אוקיי. הלאה. עכשיו נשאלת השאלה, מה קורה
הפוך. האם זה נכון שאם יש לי שתי נקודות שהמהירות שלהם שווה, אז הישר שמחבר אותם מקביל לווקטור אומגה? מה נראה לכם? בואו נבדוק את זה. נבדוק את הטענה ההפוכה. נראה אם היא נכונה או לא. נניח לנקודות C ו-D אותה מהירות. כלומר, RC נקודה שווה ל-RD נקודה. שימו לב, אני עכשיו פשוט תכתוב את אותו דבר. אותו דבר. אני אכתוב את זה. כלומר, RA נקודה פלוס אומגה קרוס R גדול C שווה ל-RA נקודה פלוס אומגה קרוס RD. מסכימים? אוקיי, RA נקודה מצטמצם, ואני יכול להעביר ולהוציא מחוץ לסוגריים, ואני מקבל שאומגה קרוס RC מינוס, נתראה, RC מינוס RD שווה 0. אז בואו נחשוב איזה אפשרויות יש לנו, אפשרות אחת זה ש-RC שווה ל-RD, ואז הדבר הזה 0, אבל זה טריוויאלי, נכון? זו אותה נקודה, ברור שאותה נקודה, זה לא משנה. אז זה, אנחנו מפילים את האפשרות הזאת. אפשרות שנייה שאומגה שווה ל-0. מה זה אומר אומגה שווה ל-0? איפה המהירויות? הנה, זה הנוסחה שלנו, אם אומגה שווה ל-0, כל המהירות, כל הנקודות בגוף נעות באותה מהירות, נכון? שימו לב. בנוסחה הזאת, זה משותף לכל הנקודות בגוף. זה תלוי ב-R, זה משתנה עם הנקודות בגוף. אם אומגה שווה ל-0, כל הנקודות נעות באותה מהירות R נקודה. זה קוראים לזה תנועת העתקה, נכון? דיברנו על זה. הגוף לא משנה את האוריינטציה שלו רגלית, כן? כל הנקודות אותה מהירות. הלאה, זאת תנועת העתקה. אז המקרה אחד שאומגה שווה ל-0 זה תנועת העתקה, זה מקרה טריוויאלי כזה, ברור שזה מקרה טריוויאלי, אז מה נשאר לנו? שאומגה ו-RC מינוס RD מקבילים. מסקנה? אם אומגה שונה מ-0, אזי שתי הנקודות נמצאות על ישר שמקביל לאומגה. אז המסקנה הכללית היא ששתי נקודות נמצאות על ישר שמקביל לאומגה אם ורק אם המהירויות שלהן שוות. זה בדיוק אותו דבר. נכון? זה מה שאמרתי. לא, אמרתי יש לנו שלוש אפשרויות. או שזה שווה ל-0, או שזה שווה ל-0, או שזה מקביל לזה. אם RC ו-RD אותו דבר, זה שווה ל-0, אז מה זה? זה אומר שזאת הנקודה. RC שווה ל-RD, זאת הנקודה. מה זה RC שווה ל-RD? זה הנקודה הזאת והנקודה הזאת, הן שוות. נכון? אתם איתי? בסדר? הדרך היחידה שמכפלה וקטורית בין שני וקטורים שהם שונים מ-0 שווה ל-0, זה אם שני הוקטורים האלה מקבילים. ככה למדתם במכפלות וקטוריות. באלגברה, לא יודע איפה למדתם את זה. טוב, בזה סיכמנו את הנושא של ישרים שווי מהירות. עוד פעם אני אומר, לשתי נקודות יש אותה מהירות אם ורק אם הקו שמחבר אותם מקביל לווקטור אומגה. יפה. עכשיו,
אני רוצה לעשות משהו שהוא קצת כזה תרגיל, חצי דוגמה, כדי שתתרגלו לנושא הזה, ולדבר על מקרה של תנועה בשני ממדים. תנועה בשני ממדים, בואו נכתוב את זה כאן, תנועה במישור. תנועה במישור. בואו נפה יעשה את הציור. שאלה, כן. אם נתך מוד שמסתובב פשוט? מוד שמסתובב, כן. הנקודה הזאת, גם לשניים אותו מהירות, נכון? לא. נראה סיכובה. אני אגיד לך מה... לא. האם המהירות, כשזה מסתובב, ממטרה מסתובבת. ראיתם פעם ממטרה? היום יש ממטרות כאלה, בטח כבר אין. ממטרה שמסתובבת ככה, אז הוקטור, זה הוקטור הזה והוקטור הזה, הם אחד המינוס של השני, זה לא אותו וקטור. זה ברור שלא. הרי אתה בעצמך יודע, ולמדנו את זה, שאולמם קוראים לשניהם פי כובע, אבל פי כובע תלוי במקום. פי כובע זה לא אותו וקטור בשתי נקודות שונות. אפילו גזרנו את התת היחידה, גזרנו אותו לפי תת, אתה זוכר? אז בוודאי שלא. אם אתה מצליח לכתוב וקטור שווה U שווה לשניים כפול תת היחידה, אז זה לא אומר שהוא קבוע. כי תת היחידה הוא משתנה. בסדר? אז בפירוש לא. טוב. כן, אז עכשיו אנחנו עוד שאלות. אז אנחנו בעניין של תנועה במישור. למה אני מתכוון תנועה במישור? יש לנו פה את, נגיד, I ו-J. אני מצייר אותם גדולים ולא מצייר את X ו-Y, אין לי סבלנות. ונגיד שיש לי את RA. ונגיד שכאן יש לי את I גדול ו-J גדול. וזה 90 מעלות. אני לא מצייר את ציר Z. איך ציר Z? ניצב ביניכם. גם K קטן וגם K גדול. בגלל שזו תנועה מישורית. אז I ו-J תמיד נמצאים במישור של I קטן ו-J קטן, ולכן K תמיד ניצב ללוח, גם K גדול וגם K קטן. עכשיו תשימו לב שדי ברור שאני יכול לאפיין את הצירים האלה בצורה הבאה. אני אעביר כאן קו מקביל לקציר I, ונקרא לזווית הזאת תטא. אני יכול לעשות גם כאן ככה את זה, תטא, ואני יכול לכתוב את הדבר הבא. אני יכול לכתוב ש-I גדול שווה לקוסינוס תטא I קטן ועוד סינוס תטא J קטן. אני יכול לכתוב ש-J גדול שווה למינוס סינוס תטא I קטן ועוד קוסינוס תטא J קטן, ו-K גדול, מה אמרנו? K קטן. ה-I גדול הזה, אני קצת אקצר אותו כדי שיהיה דומה באורך לשני. עכשיו מה אני רוצה? אני עכשיו רוצה להדגים לכם שאני משתמש בנוסחה הזאת למצוא את אומגה. אני רוצה להשתמש בנוסחה הזאת בשביל למצוא את אומגה. אז נעתיק את זה לכאן. אומגה, מזכיר לכם, שווה ל-I נקודה דוט J K ועוד K נקודה דוט I J ועוד J נקודה דוט K I. עכשיו בואו נראה מה זה I נקודה. מה זה I נקודה? אני הולך פשוט לגזור את זה. אם אני גוזר את זה, אז I נקודה, מה יוצא לי? לא, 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 לא. שימו לב, אל תגזימו J. יש שם פה, אתה צודק, מינוס סינוס תטא. זה הנגזרת של הקוסינוס תטא. אבל זה כפול, מה?
תטא הנקודה, כי אני צריך לגזור את זה לפי הזמן. אני גוזר לפי הזמן, לא סתם גוזר. גוזר לפי הזמן. לכן יש לי פה מינוס סינוס תטא תטא הנקודה, וכל זה בכיוון I. וכאן יש לי ועוד קוסינוס תטא כפול תטא נקודה בכיוון J. הלאה. J נקודה שווה מינוס קוסינוס תטא כפול תטא נקודה I מינוס סינוס תטא כפול תטא נקודה J, ולמה שווה K גדול נקודה? 0, נכון? למה? כי הוא וקטור קבוע. אז בואו נראה מה יוצא לנו אומגה. אני צריך לעשות I נקודה, שימו לב, I נקודה דוט J. את זה, מכפלה סקלרית עם זה. מה יוצא לי? יוצא לי, נכתוב את זה, סינוס בריבוע, נכון? סינוס בריבוע תטא ועוד קוסינוס בריבוע תטא, כל זה כפול תטא נקודה. רגע, נכון? איפה זה? I נקודה דוט J, וכל זה נצטרך להכפיל ב-K גדול. הלאה. עכשיו אני צריך לעשות K נקודה דוט I, אבל מה זה K נקודה? 0. כן, תזכרו, זה שווה ל-0. הלאה. J נקודה דוט K, מה זה? מה? J נקודה דוט K, מה יוצא? 0, נכון? ניצבים. ועוד 0. אז קיבלנו סינוס בריבוע ואותו סינוס בריבוע הזה 1. קיבלנו הפלא ופלא שאומגה שווה בדיוק לתטא נקודה בכיוון K או בכיוון K גדול. זה המהירות הזוויתית בתנועה במישור, בתנועה מישורית. כמו שפחות או יותר אני מניח, מי שקצת יש להם ניסיון, תיארו לעצמם. בסדר, אז פה עשינו שימוש בנוסחה הזאת. למה זה הגיוני שזה יצא בכיוון K? אם אתה לא מכיר, אז אולי זה לא הגיוני. קח את זה כמו שזה, הוכחנו את זה, בסדר? לא רוצה להיכנס ל... לא, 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 לא. אני בכלל לא דנתי בזה. אני לא שאלתי מה המהירות של חלקיקים. אני רק שאלתי מה זה אומגה. אז אני אומר לך. אתה רוצה לדעת מה המהירות? בוא נכתוב את זה. בוא נכתוב את זה. לא, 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 בוא נכתוב את זה. זאת אומרת ש-RA, סליחה, R נקודה, שווה ל-RA נקודה. RA נקודה זה איזושהי מהירות כאן. יש לך פה איזו מהירות שלא רלוונטית למה שעשינו עד עכשיו בכלל. RA נקודה זה המהירות של זה. זה זז. לא. נכון, אבל הוא ניצב, אז הוא קבוע. ה-K גדול תמיד שווה ל-K קטן. בסדר? עוד שאלות? כן. נו, תקשיב. הנה, זה J נקודה וזה K. כשאתה עושה רכיב X של זה כפול רכיב X של זה, רכיב Y כפול רכיב... זה הגדרה של מכפלה סקלרית. עוד שאלות? טוב. רציתי לכתוב את זה. אז ועוד... תטא נקודה K קוס R. אז זאת הנוסחה למהירות בתנועה של גוף קשיח במישור. כן. אז זה בדיוק מה שלמדנו. אבל מה זה ציר סיבוב? אנחנו לא כל כך יודעים. עוד מעט נלמד.
עוד מעט נראה בדיוק מה זה ציר סיבוב. כן. אמרת שלכל נקודה בגוף הקשיח יש אותה מהירות זוויתית, וגם אותה מהירות של הארץ. לא לכל נקודה. לכל נקודה יש, לכל הגוף יש אותה מהירות זוויתית. לנקודה אין מהירות זוויתית, אז בכלל אסור להגיד את מה שאתה אמרת. אין דבר כזה מהירות זוויתית של נקודה. אין דבר כזה מהירות זוויתית של נקודה. מהירות של נקודה מורכבת ממהירות זוויתית של כל הגוף והמהירות. מהירות של נקודה היא סכום של האיבר הזה, כאשר אומגה, זאת המהירות הזוויתית של הגוף. ו-R זה המקום של הנקודה יחסית לראשית הצירים של הגוף. במצב הנתון. עוד שאלות? רגע, אחד אחד. מה נכון? רק אם את הנקודה K, זה מחליף את האומגה במישור. כן. מהירות זוויתית זה לא מהירות של נקודה. אי אפשר להגיד כלום. מהירות זוויתית זה וקטור שמייצג את מה שאמרתי בלוח, וככל שאתם תחליטו, שאתם לא רוצים להבין את זה אחרת, אלא להבין את זה ככה, כמו שאני הסברתי, אז תבינו את זה יותר מהר. כן. עוד פעם תגיד, לא שמעתי. שאלה טובה, האם אין לנו תנועה מישורית, האם אין לנו ישרים שווה מהירות? נכון, כי אם אני קצת, אין לי שתי נקודות שמקבילות, כי זה מכריח אותי לצאת מהמישור. כן, אין לי שתי נקודות שנמצאות על ישר שמקביל לאומגה, כי אם היו שתי נקודות שנמצאות על ישר שמקביל לאומגה, בהכרח הן היו יוצאות מהמישור. זה די נכון, זה אפשר לעקוף את העניין הזה, ואולי אני אחר כך אתן לכם דוגמה. בסדר? מי זה שאל את השאלה הזאת? תרים את היד עוד פעם. תזכיר לי עוד מעט, אם אני אשכח, תזכיר לי שנדבר על גלגול, אז תראה שאפשר לעקוף את הנקודה הזאת. כן, שמה. לא, תטא הנקודה, אז כתוב לך. אומגה שווה לתטא הנקודה זה סקלר, נכון? תטא הנקודה זה סקלר, נכון? תטא הנקודה זה סקלר. אז, והסקלר הזה מביע לי כמה, מה הקצב שמשתנה הזווית שיוצר הקו I עם הציר X. האם אותו תטא הנקודה אני אקח אם אני אמדוד את ציר J מציר X? כן, או תטא הנקודה אותו דבר בדיוק. כל קו שאתה תצייר יסתובב בדיוק באותה תטא נקודה. זהו. בשביל זה אין נקודה, אין לקו, לקווים מהירויות זוויתיות שונות. כל הקווים בגוף יסתובבו בדיוק באותה מהירות, אם זה תנועה מישורית וכן הלאה וכן הלאה. זה לא בגלל זה גוף קשיח, זהו. אז בואו אל תכנסו לבגלל, בגלל, בגלל, בגלל. יצא לנו, גמרנו, כן. ודאי, כך סביבון של פי חנוכה. סביבון של חנוכה, דוגמה טובה, בשביל זה קבעו את חנוכה בתאריך הזה, בגלל שעכשיו אנחנו יודעים, אז זה בדינמיקה. כן, מישהו שם הצביע? רגע, אתה יכול להסביר את העניין עם חנוכה. לא, מה שאני רציתי להגיד זה ככה, שבסביבון, אני מקווה שאתם רואים, אני לא יכול להסביר את הכל עם הכל. אני מקווה שאתם מבינים שבסביבון המהירות הזוויתית היא לא קבועה, היא משתנה מרגע לרגע. ובכל רגע אבל יש לו איזה וקטור אחד לאומגה. אנחנו נעשה עוד מעט דוגמה, חבל על הזמן. נעשה דוגמה לא כל כך מסובכת כמו סביבון, אבל נעשה דוגמה שמספיק מסובכת. ובה תראו מה המשמעות של קו שכל הנקודות האלה יש להם אותה מהירות. תראו את זה עוד מעט, היום, אני מבטיח לכם. אם לא אני אזדרז ונספיק. בקבוצה הראשונה של הבוקר הספקתי. טוב, גם הם שאלו, טוב, אז עכשיו כמה דברים שטותיים, שימו לב. דבר שטותי ראשון, הנושא של גלגל מתגלגל. דבר שטותי, גלגל מתגלגל, הנה יש לנו גלגל, שהוא מתגלגל על מישור, והמישור הזה הוא נייח. אז שאלה ראשונה שאנחנו שואלים את עצמנו, מה זה בכלל גלגול? אוקיי? אז גלגול זה מושג חשוב בהנדסת מכונות.
ובקינמטיקה בפרט, מהו הכוונה ששני גופים מתגלגלים זה על גבי זה? ואם יש יותר מנקודה אחת, יש כמה נקודות? לא משנה. אם יש שתי נקודות שלהם שבאות במגע, מה זה אומר שמתגלגלים? יש להם אותה מהירות, לא מהירות זוויתית. הנקודות הן מהירות זוויתית, אותה מהירות. אז אנחנו עכשיו מציירים את זה ומספרים את הנושא הבא. גלגול, הגדרה של גלגול. אז הנה יש לנו שני גופים, גוף א' וגוף ב'. נגיד שזה גוף א' וזה גוף ב'. זאת נקודה נגיד P א' וזאת הנקודה P ב'. אז אנו אומרים שהגוף עם א' וב' מתגלגלים זה על גבי זה עם כל זוג נקודות P א' ו-P ב' שבאות במגע הן בעלות מהירות זהה. כלומר, V א', V, בסדר, נכתוב את זה, V P א', סתם, P א' שווה ל-V P ב'. לא רק בנקודת המגע? מה כתבתי שבאות במגע? מה זה לא רק בנקודת? אני כתבתי שבאות במגע. אחרי שלא במגע, זה לא במגע, זה לא אומר כלום. זה אומר, תזכרו, אתם צריכים להבין מה זה דברים רגעיים. דברים רגעיים, זה אומר שאם עכשיו הם באות במגע, המהירות ביניהם שלהם שווה. עוד מעט לא יהיו במגע, אז לא אמרתי כלום. אז אם אני מסתכל על הנקודה הזאת על הגלגל, מה אני יכול להגיד עליה? זה לא זז. אז המהירות של הנקודה הזאת, נקרא לה P א', צריכה להיות, המהירות שלה הוא 0. אז המהירות של הנקודה הזאת צריכה להיות גם כן 0. אז אם זאת נקרא לה P, עכשיו לא P א' ולא P ב', זאת נקרא לה P, אז אנחנו יודעים שהמהירות, המהירות של נקודה P מתאפסת. VP שווה ל-0, זה בדיוק מה שאומר לנו הגלגול. רגעית, המהירות שלה רגעית 0. האם כשהגלגל מתגלגל, הנקודה תמיד נמצאת על הכביש? כנראה שלא, אתם יכולים לנסות בבית וכל זה. תכניסו את הרגל מתחת למכונית, למשל. בסדר, אז זה ברור שלא. הנקודה הזאת, עכשיו היא נוגעת בכביש, עוד רגע היא כבר לא תיגע בכביש. לכן רק המהירות של הנקודה הזאת, אנחנו יודעים שהיא זהותית שווה ל-0. נקודות אחרות, אנחנו לא יודעים את זה. אגב, לגבי השאלה שקודם שאל אותי הבחור ההוא, כן אתה, אז תשים לב שגם כאן, אם אני מסתכל על, על, על הדבר הזה בצורה תלת-ממדית, בעצם לא מצאנו את הכיוון של האומגה. כן, זה בתנועה מישורית. אז נגיד אם אני מסתכל על הגלגל, אז למעשה לא רק המהירות של הנקודה הזאת שווה ל-0, אלא כל הנקודות על הישר שמקביל לאומגה, הם גם כן המהירות שלהם מתאפס. בסדר? אז גם אפשר גם לדבר על תנועה מישורית, במקרה הזה כל המהירויות הן וקטורים במישור. תשים לב, כל המהירויות הן וקטורים במישור, אין לנו מהירות שהיא ניצבת למישור. אז אפשר להחליט את מה שעשינו גם למקרים כאלה, אבל אני לא רוצה, חבל לי על הזמן. בסדר? מה עוד רציתי להגיד לכם? כן, אז המהירות של הנקודה הזו מתאפסת רגעית, עוד מעט נקודות אחרות המהירות שלהם תתאפס, וזה לא צריך להפריע לכם. כל מה שאנחנו מדברים רגעית, ואתם צריכים להתרגל לזה. זה לא אומר שהיא נשארת פה כל הזמן.
הלאה. אז עכשיו, בואו נניח שהגלגל הזה, המרכז שלו, נגיד שזה המרכז שלו, בואו נקרא לו C. C. אז בואו נקרא VC למהירות שלו. נגיד ש-VC זה המהירות של המרכז של הגלגל. שאלה, האם VC חייב להיות אופקית או יכול להיות גם לא אופקית? אם המשטח ישר. המשטח ישר. זה להיות מקביל למשטח. מקביל למשטח, למה? מה קורה לנקודה הזאת אם המהירות שלה היא אופקית? טוב, בואו נבדוק את הנקודות האלה. בואו נבדוק את השאלות האלה. בואו נקרא לזה D. אז בואו נראה אז נניח ש-VC נתונה. נניח שנתונה VC שווה לגודל VC בכיוון I. מי שאל קבוע או לא? אל תתביישו. לא חשוב אם זה קבוע או לא, עוד פעם תזכרו, אנחנו עושים כל דבר רגעית. אנחנו לא מדברים על תאוצות או משהו כזה, עושים רק מהירויות ו... לכן לא אכפת אם זה רגעי או אם זה קבוע או לא קבוע. אני מסתכל, הרגע, מה קורה? מה אפשר להגיד? עכשיו. אז ככה, אני עכשיו משתמש בנוסחה הזאת. אז מה אני יודע? אני יודע ש-VC שווה ל-VP, אני בוחר את ראשית מערכת הגוף להיות כאן, A, ועוד תטא נקודה K קרוס R. איזה R? מ-A ל-C, כלומר מ-P ל-C, נכון? רואים? R, P, C, מ-P ל-C, זה R. R מ-P ל-C. כן, יכול להיות אותו PC וקטור. K, מה זה K לדעתכם? תמיד. מה? תגידו. K, הציר הזה, אמרתי לה, כמו שעשינו מקודם, לא? מה? הרי אני משתמש באותה מערכת צירים כמו שדיברנו על תנועה דו-ממדית, נכון? אחרת את הנקודה, לא הייתי כותב אותו בכיוון K, נכון? הלאה. אז זה המהירות, אני יודע שזה 0, נכון? אז VC, אני יודע שזה VC בכיוון I, שווה ל-0 ועוד תטא נקודה K, כפול, מה זה ה-R הזה? זה פשוט רדיוס הגלגל, נכון? זה הרדיוס R. בכיוון מה? J. מה קיבלנו? שימו לב, K קרוס J מינוס I. אז קיבלנו מינוס R תטא נקודה בכיוון I. שימו לב שפה לא הכנסתי מה הייתה מהירות בכיוון C, רק כתבתי את האגף מצד ימין, ואתם רואים שבהכרח המהירות חייבת להיות, כמו שאתם אמרתם, בכיוון I. המהירות בהכרח בכיוון I, ולכן צדקתי שכתבתי את זה כ-VCI, ומכאן אני מקבל שתטא נקודה שווה בדיוק ל... מה זה? מינוס VC לחלק ל-R. וכך מצאנו את תטא נקודה. כן. R גדול זה הרדיוס של הגלגל. בסדר? רדיוס של הגלגל. גלגל מתגלגל. עכשיו תגידו לי, האם אתם רואים למה הגיוני שקיבלנו תטא נקודה שלילי? כי זה עם כיוון השעון. נכון שהגלגל מתגלגל בכיוון הזה, אז התטא הוא עם כיוון השעון, התטא נקודה יוצא עם כיוון השעון, וזהו. בגלל זה הוא בשלילי. הלאה. בואו
בואו נמצא את המהירות של נקודה D. בואו נמצא את המהירות של נקודה D. אז בשביל R, P, D שווה למה? ל-R גדול בכיוון I ועוד R גדול בכיוון J, נכון? ולכן המהירות של נקודה D שווה, אני עכשיו עוד פעם מעתיק את הנוסחה הזאת, V, P ועוד תטא נקודה בכיוון K קרוס R גדול I ועוד R גדול J. VP אמרנו כבר שזה 0, ולכן אני מקבל ש-VD שווה תטא נקודה מינוס VC מחולק ל-R, כל זה בכיוון K. קרוס RI ועוד RJ, מכאן VD שווה R כפול R מצטמצם, K קרוס I זה J. אז זה מינוס VC בכיוון J, K קרוס J זה מינוס I. עם המינוס הזה פלוס VC I. כלומר המהירות של הנקודה הזאת היא כזאת. בכיוון X יש לו בדיוק אותו מהירות כמו ל-VC, ובכיוון Y יש לו גם כן כזאת מהירות, אותו גודל, וסך הכל זה צריך להיות השקול שלהם. זה VD. זה המהירות של הנקודה D. שימו לב, בניצב ל-R, וזה הגיוני שזה בניצב ל-R, כי זה אומגה, התטא נקודה קרוס R. מה? זה המהירות, המהירות של זה ביחס לנקודה P אם אתה רוצה, כן, יחס למערכת צירים שלנו הקבועה. תגיד, אם הייתי עושה את אותה מספר, אבל הייתי לוקח את נקודה C, ואז הייתי מציב את VC במה שמצאנו קודם, ופה מציב 0. אותו דבר אצלך. קונסיסטנטי, אם לא יוצא אותו דבר הייתי מתפטר מחר. לפני 20 שנה. טוב. זאת הנוסחה. זו הנוסחה. הנוסחה אומרת לי שהמהירות שווה... נשמת את A שם? כן. כתבתי A שווה ל-P, לא? אוקיי. הנה. טוב. עכשיו, שלא תחשבו שדינמיקה מקצוע תיאורטי, הבאתי ניסוי. מה אתם רואים? בקבוק מלא מים. בקבוק מלא מים. אז בשמה המים? בשביל לשתות. לא, שיהיה כבד קצת. ומשמע הגומיות, שיהיה חיכוך קצת, ואני רוצה לעשות לכם גלגול, הנה, אתם רואים, זה הגלגול, כמו שהראינו עכשיו, ראינו, עובד. עכשיו יש לי פה חוט גם, עם החוט הזה אני יכול למשוך אותו, והנה הוא בא אליי. ראיתם? שיגעון, אה? זה מה שנקרא שיגעון. דינמיקה, מקצוע, עם מעבדה נעשה את זה והכל. עכשיו אני מחזיק את זה ככה, כולם רואים מה זה? עכשיו אני מושך את החוט, אם אני אמשוך את החוט, כאן, אני אמור למשוך אותו אליי. האם הוא יבוא אליי או יתגלגל אחורה? אחורה. מי אומר אחורה? מי אומר אליי? ומי אומר, לא יודע, סתם, אני רואה פה... לא, הוא יבוא אליך ללא גלגול. מה זה ללא גלגול? הוא מתגלגל. יש פה גומיות, אני אומר לכם, הוא מתגלגל. אנחנו נגרום לו להתגלגל. השאלה אם הוא הולך אחורה או קדימה. אחורה. אז זה, בואו נבדוק את העניין הזה, כשבאתם יש פה עניין של, אנחנו בודקים את מהות הדמוקרטיה. כן? האם הדמוקרטיה היא זה. בואו נראה אם הרוב קובע. רגע, נשים אותו פה, שלא מקום ללכת אחורה. עוד פעם. לא, מצד שני, אמרו יש שיפוע. בכיתה השנייה אמרו לי יש שיפוע. רגע.
אז מה פה, מה, אני רואה פה אנשים מופתעים. הרדיוס קטן יותר, כן, נכון. אז אם אני, כל עוד הוא יתגלגל... כן, ברור שבסוף ייגמר החוט גם וכל זה, אבל הנה. הנה אני מושך, מה, מה... האם זה קשור בזה שיש בפנים מים? כנראה שלא. במה זה קשור? מי יכול להסביר לי מה קרה פה? דינמיקה. אמרתי לכם, דינמיקה מקצוע אמפירי. אז ככה, מה יש לנו? אני גורם, למה אני גורם? תשכחו מתאוצה, תשכחו מכוח. הרי מה אנחנו לומדים פה עכשיו? אנחנו לומדים על קינמטיקה. עכשיו כאן, בואו נצייר את זה עוד פעם, כדי שלא תבלבלו. תסתכלו. נגיד שזה R1 וזה R2. אמרנו שהדבר הזה הוא מתגלגל. הוא מתגלגל. עכשיו, מה אני גרמתי במשיכה שלי? מה? בפי יש מהירות? הרי אמרת לכם ששם את הגומיות בשביל שיתגלגל ולא יחליק. המהירות של הנקודות על הגומיה זה בדיוק אפס, הוא מתגלגל. אתם ראיתם שהוא מתגלגל, הנה. למה אני גורם? נגיד לכם למה אני גורם. אני גורם למהירות תופקית לאיזה נקודה? לא, אני גורם מהירות תופקית לנקודה הזאת. פה מחובר החוט, נכון? עכשיו, אני מושך אותו כאן במהירות, נגיד, VD. אז ברור שהנקודה הזאת צריכה לנוע לכאן. הנקודה הזאת צריכה לנוע בדיוק, בהנחה שהחוט לא מתרחב ולא מתקצר, נכון? אז ברור שאם אני מושך את זה במהירות VD, אז גם הנקודה הזאת צריכה לנוע לכיוון הזה, איך קוראים לזה? ימין, במהירות VD. נכון? אז אם זה נח וזה נע במהירות VD, זה ברור, אני מקווה שזה ברור לכם, אפשר לחשבן את האומגה והכל, את VD, לפי העניין הזה שאנחנו עשינו. נכון, אבל אם המהירות של הנקודה הזאת לכאן, והמהירות של הנקודה הזאת היא 0, אפשר לעשות חשבון. מה המהירות? תשים לב, זה בדיוק אותו חשבון שעשינו כאן. אני יכול לעשות את זה, הנה, תסתכלו. VD בכיוון, סליחה, VD שווה ל-VD גודל בכיוון I, שווה ל-VP, אמרנו 0, פלוס תטא הנקודה בכיוון K, קרוס, מה? קרוס הוקטור הזה, נכון? ה-R הזה זה R2, כן? זה R2 פחות R1 בכיוון J. מסכימים? יפה. אז מה קיבלתי? קיבלתי שזה שווה לתטא הנקודה. תטא הנקודה, כן. K קרוס J, מה אמרנו? זה מינוס I. אז יש לי מינוס תטא הנקודה, R2 פחות R1, בכיוון I. אז אם זה שווה לזה, מה אני מקבל? מקבל ש-VD לחלק ל-R2 פחות R1 שווה, בסימן מינוס, שווה לתטא נקודה. אז עכשיו, האם VD חיובי? איך יודעים שחיובי? כי אני משכתי אותו לכיוון הזה, ככה אני משכתי. אם הייתי דוחף, אז זה דבר אחר, אבל VD חיובי. R2 פחות R1 חיובי? כן, נכון? בכוונה R2 יותר גדול מ-R1, אחרת זה לא היה שווה. והמינוס הוא מינוס. בקיצור, תטא הנקודה, מה אני יודע עליו אז? קטן מאפס. קטן מאפס, עם כיוון השעון, הדבר הזה מתגלגל כך. בסדר? כן. כי זה בדיוק מה שזה גלגול. זאת אומרת, יש חיכוך, והחיכוך גורם לכך שהמהירות של הנקודה הזאת היא נייחת. זה בדיוק מה שנקרא גלגול. ואם אתה, זאת אומרת, אני מקווה שאתה מרגיש, או מניסיון החיים שלך היומיומי, אתה רואה שאין החלקה בין הגומי לבין הזה. אם הייתי עושה את זה על קרח, למשל, אז כן היה החלקה, וזה לא היה עובד. למה? כי זה היה רץ ביחד, זה היה מחליק. זה גם כן היה בא לכיוון שלי, אבל בהחלקה הוא לא היה מתגלגל. אתה רואה את זה?
אם אני אעשה את זה אפילו חזק, הוא יוריד את הגומיות, הוא יעשה חזק, אז הוא יחליק. פה הגומיות מחזיקות, אין מה להגיד. בסדר? טוב. מה, מה, מה? אתה רואה, נו. תסתכל. בהפסקה כבר תראו, יש לי עוד אחד, חכו. הנה, אתה רואה שהוא מתלפף. עכשיו הנה, שלא תחשבו שאנחנו פרימיטיביים, הנדסת מכונות וכל זה, יש לנו גם אחד שייצרו במעבדה, רק הוא יותר, אם זה יותר פשוט, אם זה רואים יותר פשוט, אם זה רואים יותר טוב. הנה. זה דומה ליויו מהבחינה שיש גלגול. לא, למה? גם ביויו, גם ביויו, לא. זה שעולה, זה עניין של כוחות והתמדה, זה לא קשור לדבר הזה עכשיו. לא קשור. זה דומה ליויו מהבחינה שזה כמו חוץ, שמנופף על היויו. רק ביויו מחזיקים, כן, עוד דבר, עוד דבר. ראיתם שאם אנחנו מושכים אותו מכאן, מלמעלה, אז ברור שהוא יתגלגל בכיוון הזה שאני עשיתי, נכון? עכשיו, תשימו לב, איפה זה? איפה התאושים שלי? הנה. אז תשימו לב שיכול להיות מצב שבו במקום שהחוט תהיה כאן, אם החוט היה לכאן והייתי מושך אותו, הוא היה מגלגל לכיוון ההפוך, נכון? אז כנראה, אם אני אעשה ככה, מאיזה כיוון הוא יתגלגל למשוך אותו ככה? גם שמאלה. אז באיזשהו שלב צריך להיות כנראה מצב שהוא לא יודע לאיפה הוא יתגלגל, ימינה או שמאלה, נכון? לא שהוא מאונח, לא שהוא מאונח, אלא כשהוא, אם אני, תעבירו פה משיק כזה, שהחוט הוא בכיוון הזה, הוא לא יודע עכשיו לאיפה הוא צריך לזוז. למה? בגלל שהנקודה הזאת מצד אחד צריכה להיות נייחת, מצד שני, אם אני מושך אותו ככה, אז בעצם אני רוצה לתת מהירות לנקודה הזאת. אז הוא לא יודע מה לעשות. הוא לא יתרומם. אם אני אעשה כוח מספיק חלש, הוא יישאר פשוט לעמוד במקום. פשוט יישאר לעמוד במקום, ואם הכוח יותר חזק, אז הוא פשוט יתרומם, הוא יחליק או משהו כזה. כן, אפשר לראות את זה. אתם רואים שהוא מחליק. כן, לא. אתה מכריח את הנקודה הזאת לנוע במהירות. מצד שני, בגלל הגלגול, המהירות שלה צריך להיות אפס, תנאי הגלגול. המהירות שלה הוא אפס. תקבל סתירה. זה לא משנה, זה קשיח, הרי זה הכל קשיח. טוב, נעשה הפסקה. יותר, מה קורה בתנועה כללית? של גוף קשיח, וניסיון להבין יותר טוב מה קורה בתנועה כללית של גוף קשיח בשלושה ממדים. אנחנו רוצים לדבר על הנושא של מה שנקרא מרכז רגעי וציר רגעי. אני עדיין אתייחס לציור הזה, כי הציור הזה הוא טוב לי. אני רק אמחוק את מה שכתוב שם. ואני עכשיו שואל את עצמי את השאלה הבאה. שאלה. האם בגוף קיימת נקודה C שמהירותה רגעית מתאפסת? כמו הנקודה P שראינו מקודם. האם יש לי בגוף נקודה שרגעית המהירות שלה שווה לאפס? לכן המושג מרכז רגעי, ציר רגעי. איך אני יודע את זה? אני אומר, בוא נחפש אותה. איך אני אחפש אותה? יש לי נוסחה למהירות של כל נקודה. בואו נחפש את ה-R עבור הנקודה C, שיגרום לכך שהמהירות תהיה שווה לאפס.
אז אם RC מציין את מקומה של הנקודה אותה אנו מחפשים, אזי RC צריך לקיים את המשוואה R נקודה של הנקודה C שווה ל-0 שווה ל-RA נקודה פלוס אומגה קרוס RC. נכון? וזה נובע מהמשוואה החשובה שלנו זאת. מסכימים? אז יופי. אז בואו נפתור את המשוואה הזאת. עוד פעם, אני מניח שהתנועה של הגוף, כי תנועת הגוף שמיוצגת על ידי RA נקודה ואומגה נתונה. כלומר, אני יודע את RA נקודה, אני יודע את אומגה. אז הלכנו למשוואה הזאת, אני יודע את זה, אני יודע את זה, אני צריך לחלץ את RC. סליחה. צריך לחלץ את RC. כמה משוואות יש לי כאן? שלוש. כמה נלמים? גם כן שלושה. אז תיאורטית יש לי תקווה. אז בואו נעביר אגף את RA נקודה. רק שנייה. אז אנחנו כותבים שאומגה קרוס RC שווה למינוס RA נקודה. מסמם סביב זה ריבוע כחול, כי אנחנו קצת נתעסק במשוואה הזאת. תזכרו שאמרנו שאת זה אנחנו מניחים שאנחנו יודעים, ואת זה אנחנו מניחים שאנחנו יודעים. כן, מה רצית לשאול? אני עוד לא, איך שתביני, עוד לא דיברנו על זה. בסדר? הלאה. אז עכשיו, האם תמיד יש פתרון אז לדבר הזה? התשובה היא, שימו לב, זאת משוואה מהצורה A, בדיוק, לפני שני שיעורים, A קרוס U שווה ל-B. אז אנחנו רואים שלמשוואה הזאת יש פתרון. רק בתנאי שמתקיים, מה, אתם זוכרים? A ו-B צריכים להיות ניצבים, נכון? כלומר, A.B שווה ל-0, במקרה שלנו זה אומר שאומגה, מכפלה סקלרית ב-RA, נקודה, חייב להיות שווה ל-0. עוד פעם, תשימו לב. מה זה משנה? אם אומגה דוט RA שווה ל-0, אז גם אומגה דוט RA מינוס RA שווה ל-0, נכון? התנאי שמתקיים הפתרון לדבר הזה, אם זה צריך לקיים את המשוואה הזאת, אז ברור שהתוצאה שמכפלה וקטורית צריכה להיות ניצבת לאומגה, נכון? אז זה צריך להיות ניצב לאומגה, ולכן אומגה דוט RA נקודה חייב להיות שווה ל-0. האם מתחייב ממה שאנחנו מבינים עד עכשיו, שתמיד זה קורה? לא, כי המהירות של ה-RA יכולה להיות כל דבר, ואומגה בלתי תלויה בזה, נכון? לכן התנאי הזה לא מתקיים בהכרח. תנאי זה לא מתקיים בהכרח. אם הוא מתקיים, אכן, ניתן לפתור את המשוואה ולקבל נקודה נייחת C.
הנקודה הזו נקראת, לצורך העניין, מרכז רגעי. כן. לא חייב להתקיים, תן דוגמה עוד מעט. תן דוגמה עוד מעט. עוד מעט תן דוגמה. הלאה. אבל תשימו לב, אם מצאתי את הנקודה הזאת שהמהירות שלה שווה לאפס, מה אני יכול להגיד? אם יש עוד נקודות שהמהירות שלהם שוות לאפס. כל הישר שמקביל לאומגה ומכיל את הנקודה הזאת, גם כן המהירות שלו תהיה שווה לאפס. אבל, אז בואו נרשום את זה, אבל זה אומר שכל הישר שעובר דרך C הוא מקביל לאומגה, מכיל נקודות שמהירותן מתאפסת. וזהו נקרא עכשיו ציר רגעי. אז הישר הזה יקרא עכשיו, כל הנקודות האלה מתאפסות, המהירות שלהן מתאפסת, נגיד V שווה ל-0, וזה נקרא ציר רגעי. מישהו רוצה לשאול משהו? אז ראינו שיכול להיות כמה ערסים כאלה, יכול להיות כמה צירים? לא, מה, אמרנו שיש. ההפך. גילינו את כל הנקודות על הישר הזה. כן, אבל אז ראינו שלמדבר ל-A קרוס. נכון, יש אינסוף פתרונות, וזה בדיוק מטעם זה. משום שתסתכלים לב שאם אני מוסיף ל-C, ל-RC עוד וקטור בכיוון אומגה, אז אני מקבל את אותו פתרון. זה בדיוק זה. עוד וקטור בכיוון אומגה, זה בדיוק, זה אינסוף פתרונות, זה בדיוק הישר הזה. זה בדיוק הישר הזה, זה אותו דבר. זה נובע מזה שאומגה קוס אומגה שווה ל-0. יפה. אז גם אני, הנושא של חוסר היחידות, גם כן בא לי לידי ביטוי, זה מה שאתה אומר לי. נכון, זה בדיוק העניין של חוסר היחידות. עכשיו, אז אתם אמרתם לי, אז השאר הזה נקרא ציר רגעי. יופי. אבל עכשיו אתם שואלים, אומרים לי ככה. לא ברור לנו בדיוק האם תמיד, האם לא תמיד, מתי אפשר להגיד שהתנאי הזה מתקיים ומתי לא, או משהו כזה. אז קודם כל, האם אנחנו מכירים מקרה די כללי? אמנם הוא לא מקרה כללי, אבל הוא קצת כללי, שהתנאי הזה תמיד מתקיים בו. בתנועה מישורית. יפה. אז שימו לב, בתנועה מישורית, משכתי לכתוב, בתנועה מישורית, אומגה הוא בכיוון הניצב למישור, נכון? זה מה שהוכחנו לפני רגע, נכון? והמהירויות כולן נמצאות במישור. לכן, בתנועה מישורית, אומגה דוט RA נקודה שווה ל-0 תמיד. כלומר, בתנועה מישורית תמיד קיימת נקודה נייחת. זה לא חייב להיות ממש בתוך הגוף, פיזית בתוך הגוף, אבל יכול להיות, אם אני מרחיב אותו, קיימת נקודה כזאת שבה שהמהירות שלה מתאפסת. זה המקרה הטוב שבו יש לי ממש נקודה נייחת. האם מישהו יכול לתת לי דוגמה עכשיו למקרה שבו אומגה לא ניצב ל-RA נקודה? אגב, אני אשאל אתכם שאלה. מה המקרה הקיצוני הפוך לאומגה שניצב ל-RA נקודה? שבאותו כיוון, אומגה מקביל ל-RA נקודה. אז האם אפשר ללכת רחוק עד כדי כך ולמצוא דוגמה לכך שאומגה מקביל ל-RA נקודה? בורג, תנועת בורג. תנועת בורג, או תנועה שאמריקאים משחקים פוטבול, נכון? כן? זה המהירות
והאומגה הוא באותו כיוון, כי הפוטבול מסתובב ככה סביב צירו, נכון? אוקיי, עוד תנועה של קליע, כמו שאמרתם, עוד תנועה של בורג. אז בתנועת בורג, או, אני יודע מה, פוטבול, אומגה ו-RA נקודה מקבילים. לא סתם שהם שלא ניצבים, הם ממש מקבילים. מה? התנאי הזה חייב להתקיים עם מה? אם קיימת בגוף נקודה נייחת. אם קיימת בגוף נקודה נייחת. אז תסתכלו, אם אתם נמצאים במישור ואתם זורקים פריסבי במישור, שיחקתם פעם, ניסיתם משחק פריסבי במישור, נסו פעם, אולי תצליחו, פריסבי או קרח, זה הוא לא כך מסתובב, פריסבי הוא מסתובב, אז הוא גם מסתובב והוא גם נציר שלו, אז יכול להיות שלב אין נקודה נייחת. אבל אם אתה תרחיב אותו ותחשוב שהפריסבי הוא כזה גדול, ואז הנקודה הזאת יכולה להיות נייחת. דווקא בכיוון הזה יותר הגיוני שנקודה פה תהיה נייחת. בסדר? תמיד במישור תהיה נקודה, בתנועה מישורית, תמיד תהיה נקודה נייחת, נקודה שבעצם נראה שכל הפריסבי מסתובב סביבה כאילו שהוא גוף קשיח. סביב הנקודה הזאת. והיא נקראת מרכז רגעי, והיא מקיימת את התנאי הזה. היא מקיימת את התנאי הזה שאפשר לפתור את המשוואה. מגלגל זה לא חוכמה, אם מצאת כבר את הנקודה נייחת, אז מצאת, אז זהו. בוודאי. אז, כן. גם לנקודה הזאת יש מהירות, זה לא טוב. לא טוב להגיד דבר כזה. לא טוב, לא טוב. לא טוב להגיד לנקודה נייחת יש מהירות. להגיד או שהיא נייחת או שיש לה מהירות. לאיזה נקודה נייחת? את רוצה להגיד שהנקודה הנייחת היא רגעית, היא לא קבועה. יפה, אז זה נכון. אין לה מהירות, יש לה תאוצה. נכון? בסדר, שזורקים משהו לאוויר, אז בשיא הגובה אין לו מהירות אפס, והוא לא נשאר במקום. בסדר, הבנתם אותי, אתם כבר צריכים לדעת העניין הזה של נגזרת, כן? טוב, אז זה בתנועה מישורית, ואילו בתנועה מרחבית, כמה שתרחיבו את הפריסבי, את הפוטבול, סליחה, יפה, תודה. כמה שתרחיבו את הפוטבול, יש שבן כזה או עוד יותר גדול, אז הסיבוב ייתן לו רק מהירות בניצב לציר הסיבוב, נכון? המהירות שגורם הסיבוב היא אומגה קרוס R, היא ניצבת לאומגה. לכן זה תמיד יהיה ניצב לאומגה, ואילו הרי נקודה הוא בכיוון אומגה. אז זה אף פעם לא יאפס אותו. אתם מבינים מה קורה פה? זה תמיד בכיוון הציר של הכדור. זה אומגה, הוא גם כן בכיוון הציר של הכדור, לכן הקרוס הזה תמיד יהיה בכיוון, במישור שניצב לציר הכדור. אז זה ועוד זה ביחד, שני וקטורים ניצבים, ביחד לא יכולים להיות את אפס, אה? בסדר? אז זהו. אז עכשיו, בואו, מה כן אפשר לעשות? אז כאילו התייאשתם, נכון? אין ציר רגעי וזה, אבל זה לא נכון. אנחנו כן ניתן משמעות, אנחנו ניתן הגדרה לציר רגעי גם עבור המקרה בו אומגה דוט RA נקודה שונה מאפס. וככה אנחנו נעשה את זה. ככה אנחנו נעשה את זה. טוב, נמחוק את הפוטבול שם. טוב, נצייר כאן. תסתכלו. יש לי שני וקטורים. יש לי וקטור RA נקודה. נגיד שזה RA נקודה, ויש לי את הוקטור אומגה.
אמרתי לכם שאומגה אני יכול להזיז אותו איך שאני רוצה, אני מביא אותו שיתלכד עם הרי נקודה. אמרנו שבאופן כללי הם לא ניצבים ולא מקבילים ולא כלום. שני וקטורים. בואו נניח ששניהם שונים מאפס, אחרת אין לי מה לדבר. ואז מה אני יכול לעשות? אני יכול לעשות תרגיל מאוד מתוחכם, שהיום בכלל אני מזכיר לי מה שלמדתי בסטטיקה. וזה לפרק את הרי נקודה לשני רכיבים. רכיב אחד, אני אקרא לו RA נקודה מקביל. למה אני אקרא לו RA נקודה מקביל? כי הוא מקביל לאומגה. והשני יהיה RA נקודה ניצב. ולמה אני אקרא לו RA נקודה ניצב? כי הוא ניצב לאומגה. יפה. אז אנחנו נכתוב את זה. נפרק את RA נקודה לשני רכיבים. RA נקודה שווה ל-RA נקודה מקביל לאומגה, ועוד RA נקודה ניצב, וזה ניצב לאומגה. זה אני יכול לעשות? כן, קלי קלות, נכון? עכשיו אנחנו נחפש נקודה C, לא שהמהירות שלה שווה לאפס. לא. זה התייאשנו, נכון? נחפש נקודה C שמקיימת את התנאי הבא. שימו לב, הרי אמרנו שהדבר הזה, אני צריך ש... יש פתרון למשוואה הזאת, רק אם זה מתקיים. באופן כללי אין פתרון למשוואה הזאת. אבל אם אני במקום RA נקודה, ישים פה רק את הרכיב הניצב לאומגה, אז כבר יהיה לי פתרון, נכון? יהיה לי אינסוף פתרונות. אז נחפש פתרון למשוואה אומגה קרוס RC שווה ל-RA נקודה ניצב, שלה אנחנו בטוחים שיש פתרון. נכון? כי הוא ניצב. אז עכשיו מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים למחוק משהו. בואו נמשיך כאן. אני לא צריך. אז עוד פעם, אני מחפש, אמרנו ככה, אם נקודה נייחת צריכה לקיים את המשוואה הזאת, אבל אנחנו לא בטוחים שיש נקודה נייחת, רוב הסיכויים שאין, אז אני מחפש נקודה שאני בטוח קיימת, נקודה שמקיימת את המשוואה הזאת לא עם הרי נקודה, כי אני לא בטוח שהרי נקודה ניצב לאומגה, ושיש לזה אז פתרון, אלא רק ש-RA ניצב אני שם כאן, את הרכיב של RA נקודה שניצב לאומגה, ואז בטוח יש פתרון, וקיימת נקודה כזאת C, הנה נגיד זאת C הזאת, שמקיימת את התנאי הזה. שכחו מ-RC נקודה עכשיו. עכשיו, המשוואה שאני מחקתי, אחת המשוואות שאני מחקתי פה מהלוח, אמרה את הדבר הבא. אמרה ש-R נקודה, לבור כל נקודה, R נקודה שווה ל-RA נקודה, פלוס אומגה קרוס R, נכון? בואו נציב בשביל RA, קודם כל, את R נקודה שווה RA נקודה מקביל, ועוד RA נקודה ניצב, ועוד אומגה קרוס R. יכול לעשות את זה? עכשיו, במקום RA נקודה ניצב, מה אני יכול לכתוב? תסתכלו שמה. מינוס RA נקודה ניצב, אמרנו שהוא שווה למינוס אומגה קרוס RC, נכון? ככה הגדרנו את ה-C הזה, שאנחנו יודעים שהוא קיים. אז בואו נכתוב R נקודה שווה
RA נקודה מקביל מינוס אומגה קרוס RC פלוס אומגה קרוס R. איפה הם מינוס? פה? טעיתי, שכחתי לכתוב את המינוס. אתם רואים שצריך להיות מינוס, לא? נחפש נקודה כזאת. הרי, לא, מה, אתם שוכחים את המשוואה הזאת, נכון? אמרנו, לזאת אין לנו תקווה למצוא לה פתרון. למי יש פתרון אם נציב פה רק את הרכיב הניצב, המאונח? צודקים? 100%, תודה. אחרי אתם רואים שזה אולי מסתדר לי כאן. אז עכשיו מה קורה? אז עכשיו אני מוציא אומגה מחוץ לסוגריים, R נקודה שווה ל-RA נקודה מקביל ועוד אומגה קרוס תח סוגריים R פחות RC. טוב, עכשיו בואו נסביר לעצמנו מה קיבלנו. בואו נסביר לעצמנו מה קיבלנו וכן הלאה וכן הלאה. תראו. קודם כל, תשימו לב שאם אני מצאתי את ה-C הזה שמקיים את המשוואה, אני רוצה להזכיר לכם ש-C מקיים את המשוואה ש... אומגה קרוס RC שווה למינוס RA נקודה הרכיב הניצב שלו. עכשיו, אז אם אני מוסיף ל-RC עוד וקטור בכיוון אומגה, האם הוא גם כן פתרון של המשוואה? כן, נכון? כי פשוט בקרוס זה ייפול כמו קודם. זאת אומרת, גם קודם, אם מצאתי C כזה, יש לי אין סוף C'ים כאלה, נכון? יש לי אין סוף C'ים כאלה, כל הנקודות שנמצאות על הישר הזה, שמכיל את C ומקביל לאומגה, אז פותרות המשוואה הזאת. אז כל הנקודות שנמצאות על הישר, ישר שמקביל לאומגה דרך C, כולם מקיימות את המשוואה הזאת. זה לא רק ה-RC הספציפי של הנקודה הזאת, אלא גם זאת וזאת וזאת, כי כל הנקודה הזאת אני יכול להוסיף לה עוד וקטור בכיוון אומגה, ואז אני אקבל משהו אחר שבקרוס עם אומגה הוא ייפול לי. האם זה מקובל עליכם? וזה עוד פעם נובע מהעניין הזה של המשוואה A קרוס U שווה ל-B, שהפתרון הוא ליחיד וכן הלאה. אז יש לי מין ישר כזה. מה המהירות של הנקודות על הישר הזה? לא. אמרנו אין אפס, אם היה אפס היה טוב. RA נקודה מקביל. יפה, אז אחד, שימו לב. הנקודות על הישר שמקיימות את התנאי אומגה, אני כותב את כפר חמישית, RC שווה למינוס RA ניצב, נקודה, הן בעלות מהירות זהה RA מקביל. כלומר, כל הנקודות האלה, זה המהירות שלהם, RA נקודה מקביל. כלומר, באיזה כיוון הן נעות? בסדר, שזה, איך הוא פה על הציור, איך הוא נראה? מקביל לאומגה. כלומר, הן נעות בכיוון אותו ישר שלהם בעצמם. נכון? זאת אומרת, זה בצבע אחר. כל הנקודות האלה, יש להם אותה מהירות, וכולם נעות במהירות RA נקודה, סליחה, מקביל. כלומר, הישר הזה כולו נע בכיוון הישר. בכיוון מקביל לעצמו. רגעית. רגע, רגע, רגע. שים לב, איזה נקודות הן? כי אלה נקודות שה-R שלהן פחות RC מקביל לאומגה, נכון?
ולכן אומגה קרוס הדבר הזה שווה לאפס. על הישר הזה, על הישר הזה, אומגה קרוס הדבר הזה, כל האיבר הזה, מתאפס, נשאר לי רק הדבר הזה. אז אלה נקודות שנמצאות כאן. מה? לא ניצבות, לא ניצבות. המהירות שלהם מקבילה לישר. זהו. זה R נקודה מקביל. לישר הזה אני עוד פעם אקרא ציר רגעי. למרות שהמהירות הן לא נייחות, הנקודות האלה לא נייחות. אבל מסיבות שאתם רואים שיש פה איזשהו משהו טבעי, ואנחנו נדגיש את זה עוד יותר, עוד מעט, נהוג לקרוא לישר הזה ציר רגעי. עוד פעם, מה מאפיין אותו? שהמהירות של הנקודות עליו הן מקבילות לאומגה. מה שמאפיין את הישר הזה, שהמהירות של כל הנקודות עליו הן R נקודה מקביל ומקבילות לאומגה. לא, את הוקטור אומגה, הוקטור אומגה הוא זה, נכון? אני יכול להזיז אותו איך שאני רוצה. אבל יש ישר אחד בגוף, יש הרבה, נגיד את הישר הזה, הוא גם כמקביל לאומגה. לא, אבל הוא לא ציר רגעי. ציר רגעי זה ישר, כי הנקודות עליו יש להם מהירות גם בניצב לאומגה. מה שמאפיין את הנקודות על הישר הזה, שהוא נע, כל הישר הזה הוא נע במהירות מקבילה לישר עצמו, מקבילה לאומגה. והנקודות על הישר הן הנקודות שמקיימות את המשוואה הזאת. לא. לא, כי אתה תבדוק את זה, תראה שזה לא יכול להיות. שיש שני ממדים לפתרון של המשוואה הזאת. הלאה. עוד פעם, בהנחה שאומגה שונה מאפס. בהנחה שאומגה שונה מאפס. אם R ניצב A שווה לאפס, עדיין יש חצי רגעי. נכון? לא, אם R A זה? כן. אם זה שווה לאפס, רגע, אם R נקודה שווה לאפס, לדעתי מה שאתה מקבל, זה שכל הגוף, שים לב מה קורה, אז אומגה שווה לאפס יוצא לך. לדעתי יוצא לך... טוב, בואו נעזוב את זה, אני רוצה להתקדם, רק שנייה, חבר'ה. תנו לי, אני רוצה... אז ככה, האם המסקנה הזו ברורה לכולם? שבמקרה שאני לוקח נקודות על הישר הזה, בעצם זה מכיל את הנקודות שבו האיבר הזה מתאפס, כל הנקודות אותה מהירות כאן. אחד, שניים. עכשיו תשימו לב לככה. אני יודע שהווקטור זה הוא מקביל לאומגה, נכון? זה מקביל לאומגה. מה הכיוון של הווקטור הזה? הוא ניצב לאומגה, נכון? הוא ניצב לאומגה, הוא גם ניצב לאומגה, והוא גם ניצב ל-R מינוס RC. בפרט זה וזה ניצבים, נכון? זה וזה ניצבים, למה זה מקביל לאומגה, וזה ניצב לאומגה. אז עכשיו נשאל אתכם שאלה. מה זה אומר על המהירות של הנקודות האלה? חוץ מזה שהן מקבילות, מה זה אומר על הגודל של המהירות? מה שאני רוצה להגיד זה הדבר הבא. המהירות של הנקודות האלה, הגודל שלה, הוא הכי קטן בגוף. למה? כי גודל המהירות בריבוע, זה בריבוע ועוד זה בריבוע, נכון? כי הם ניצבים לפי פיתגורס. עוד פעם, הגודל של R נקודה בריבוע שווה לגודל של R נקודה מקביל בריבוע, ועוד הגודל של אומגה קרוס R מינוס RC, כל זה בריבוע. עכשיו, זה זהה לכל הנקודות בגוף, נכון? זה זהה לכל הנקודות בגוף. זאת אומרת, אם עבור נקודה מסוימת זה שונה מאפס, בהכרח המהירות שלה יותר גדולה מהמהירות של הנקודות האלה, נכון? עוד פעם, שימו לב. פיתגורס אומר שהמהירות של הנקודה בריבוע שווה למהירות המקבילה בריבוע שאותה יש לנקודות האלה, על הישר הזה, ועוד איזשהו מספר, שהוא הגודל של בריבוע של וקטור, והוקטור הזה, כמובן, הוא גדול או שווה לאפס, נכון? מתי הוא... אז זאת אומרת שזה יהיה הכי קטן, מתי? שהדבר הזה יהיה שווה לאפס, נכון? מתי זה שווה לאפס?
זה בדיוק שווה לאפס על הישר, על הנקודות האלה. זאת אומרת שהנקודות שנמצא עוד כאן נעות יחסית, מבחינת גודל המהירות, גודל המהירות שלהם הוא הכי קטן. לא, הרי נקודה, הוא לא משתנה. הרי נקודה, יש לו נקודה A, אחד בכל הלאה כל הלאה. איזה R? R זה כל נקודה. הנה, אני עכשיו מסתכל על נקודה מסוימת, נגיד הנקודה הזאת. עכשיו, מה זה R? זאת הנקודה R מינוס RC, אז זה הוקטור הזה, נכון? זה R מינוס R. ושימו לב שאני יכול גם לקחת את זה בתור R מינוס RC, כי הדבר הזה, קוס אומגה, יהיה שווה ל-0, למקבילות. אז שניים, אנחנו יכולים להגיד שהמהירות, גודל המהירות של הנקודות על הציר הרגעי הוא הקטן ביותר בגוף. אז מה אנחנו בעצם מתארים עכשיו? אנחנו מתארים בעצם, העברנו את התנועה הכללית של גוף, תנועה כללית של גוף, העברנו אותה לתנועת בורג. יש לנו כאילו הגוף נע כאשר הציר הרגעי שלו, רגעית, כן? נע בכיוון הציר עצמו, ועוד יש לו סיבוב סביב אותו ציר. אומגה, סיבוב סביב אותו ציר, וזה בעצם המצב שכל גוף, זה לא חייב להיות פוטבול, שזרקו אותו בכוונה ככה, אלא כל גוף שיש לו תנועה תלת-ממדית, רגעית, בכל רגע ורגע, יש ישר כזה, שבו כל הנקודות נעות בכיוון מקביל לאומגה, ו... הן נעות במהירות הכי נמוכה בגוף, וכל הנקודות האחרות יש להן מהירות יותר גבוהה, והתנועה היא בעצם תנועת בורג סביב אותו ציר שנקרא ציר רגעי. כל הנקודות האלה נעות במהירות, כמו שכתוב פה, RA נקודה, מקביל. מה? תגיד עוד פעם. הציר הזה בדיוק הציר של הפוטבול, בפוטבול זה פשוט. בפוטבול מראש אתה רואה שזה המהירות של הציר. שימו לב, זה המהירות של הציר, נכון? עכשיו, כל הנקודות מזה הוא מסתובב סביב הציר, זה הוקטור אומגה גם כן. אז כל נקודה אחרת יש לה גם מהירות בכיוון הזה, ועוד מהירות ניצבת בכיוון הזה. הציר לא מסתובב, זה בדיוק אסור. הציר לא מסתובב, מי שמסתובב זה? מה מסתובב? גוף קשיח. ציר לא מסתובב, ציר לא מסתובב, רק גוף קשיח מסתובב. אנחנו הגדרנו סיבוב של גוף קשיח, לא הגדרנו סיבוב של ישר. אין דבר כזה ישר מסתובב. נקודה לא מסתובבת, לא. אמרתי לכם, רק גוף קשיח. אז אל תגיד לי נקודה, בן אדם, מנורה, דלת, רק גוף קשיח מסתובב. עוד פעם, אל תנסו להבין למה מה שאני אומר זה לא נכון. תחשבו אולי זה נכון. אפשר לקרוא לזה, לזה קוראים סובב סביב הציר הרגעי שלו. אפשר להגיד שגוף קשיח סובב סביב הציר הרגעי שלו, זה אפשר להגיד, זה לא רע. עוד פעם, אני חוזר ומדגיש, תסתכלו. אם אנחנו מסתכלים בציור מהכיוון הזה, בציור מהכיוון הזה, הציר הרגעי יוצא אלינו. בסדר? R מינוס RC, אני רואה אותו כווקטור כזה.
והמהירות של כל נקודה זה המהירות המקבילה, ועוד האומגה, שהיא גם ניצבת, נכון? קרוס ה-R מינוס RC. אז אומגה ניצב, קרוס R מינוס RC, זה צריך להיות בכיוון הזה. זה האומגה קרוס R מינוס RC. אז זה... טוב, עשיתי הפוך, לא משנה, זה בכיוון ה... לא, זה בסדר. אוקיי, בסדר. אז יש לכל נקודה את המהירות הזאת בכיוון הציר, זה משותף לכל הנקודות בגוף, וחוץ מזה יש את מה שנובע מהסיבוב, זה המהירויות האלה. כן? טוב, באמת רציתי להספיק אתכם עוד דוגמה, אבל אני רואה שפה אין לכם הרבה שאלות. יש עוד שאלה, משהו? כן. לא, ככל ש... אין מקסימלי. ככל שיתרחק מהציר, המהירות הולכת וגדלה. גודל המהירות הולך וגדל. כי זה בריבוע, הוקטור הזה, הגודל שלו בריבוע, ועוד הגודל של הוקטור הזה בריבוע, אז זה יגדל. אם אתה תתרחק, זה גם כן גדל. בסדר? טוב. טוב, להתראות.